כל החיים שלנו אנחנו מתמודדים עם אתגרים. אתגר זה משהו שיכול להוביל אותנו להתפתחות, אבל גם לכיוון השני. טל זאבי פיתחה שיטה ייחודית, המבוססת על 4 אתגרים פשוטים, שאם מתמידים בהם 21 יום ברצף, הם פשוט הופכים להרגל. טל מלווה אתכם להצלחה. אתגר 21 הימים לאורח חיים בריא. שלום טל. שלום, שלום. כיף להתראות. נכון. על אף שאני יכולה לגלות בסוד, שאנחנו חיינו הצטלבו בצמתים מסוימות, לפעמים לרגע, לפעמים לקצת יותר, אבל יש משהו בדמות שלך מאוד אמיצה. וואו. איזשהו חוסן פנימי, שהלוואי עליי ולי היה את החוסן הזה, כי יש בך איזושהי, על אף ולמרות איזושהי יציבות כזאת, ואיזשהו חוסן להחזיק את החיים, לא משנה מה. ועם זאת, מנגד, יש גם איזושהי סקרנות ורצון להישאר ילדה, שזה לא פייר, רואים עלייך בנראות שלך, שאת נראית תמיד צעירה, חבר'ה, היא לא מתאפרת. נורא נורא יפה, תמיד נשארת איזושהי צלילות כזאת בך, ואני יודעת דבר נוסף, שיש בך משהו בגישה שלך לאנשים, בקשרים שאת יודעת ליצור, איכשהו את משמרת את זה נורא נכון ונורא טבעי ונורא בפשטות, ונעים להיות איתך, נעים להיות איתך בקשר. את לא מאיימת על אף אחד, את יודעת, יש אנשים שכאילו מרטיטים חייהם של אנשים אחרים, אבל איכשהו אצלך, משהו כזה נעים להיות איתך בקשר. וואו, קודם כל אני ממש מתרגשת מהדברים שאמרת, זה מדהים, כי אני חושבת שלא הרבה פעמים אני יושבת ומקשיבה למישהו איך הוא מכיר אותי ואיך הוא רואה אותי, וזה ממש ממש, זה מעניין, וזה גם די קלט בהרבה דברים, וזה ככה מעניין. הדבר היחיד שמאוד הפתיע אותי, שאמרת שאני אמיצה, היה לנו לא מזמן איזושהי הדרכה, ודיברנו על מה הייתי רוצה לאחל לעצמי לשנה הבאה, ואמרתי אומץ. באמת? כן. אני חושבת שבכלל המילה אומץ, יש בה משהו שהוא כמו מסטיק כזה, כי אומץ זה משהו שאתה יכול עוד ועוד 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 למתוח אותו. וואו. ואני מרגישה שאיפשהו אני צריכה עוד למתוח את הגומי הזה של האומץ שלי. למול כוחות החיים. כן. אני חושבת שכנראה שזה לא נגמר, הקטע הזה של לרצות להיות יותר ויותר אמיץ. אבל את איכשהו, כאילו בתוך החיים, ואני לא יודעת עד כמה את תרצי להזמין עכשיו אותי ואת מי שצופה בנו, אבל אני מעיזה לשאול, למה אומץ? כי מה בחיים? החיים שלי סבבה. אבל יש לי כמה דברים בחיים שלי שהובילו אותי להיות החוסן הזה שאת מדברת עליו, שהוא גם מוקרן מאוד החוצה, אבל הוא באמת בפנים, כי אני הגעתי למצבים שאם לא הייתי מפתחת את זה, אז הייתי מתפרקת. היו לי כמה דברים בחיים שגרמו לי להתחזק שלא מרצון, כלומר, החיים הובילו לשם, אבל באיזשהו מקום אני בחרתי לקחת את החוסר ברירה הזה, ולהפוך אותו לברירה, ולהיות מאוד מפוקסת על מה אני צריכה לעשות בכל מיני סיטואציות, כדי להישאר חזקה, בשביל מי שצריך את זה, ואם לשתף, תראה, אני ובן זוג שלי, אנחנו ביחד מגיל כיתה י"ב, אנחנו ביחד, כלומר, בכיתה ז' הכרנו, והיה on and off כזה, ומכיתה י"ב אנחנו ביחד. התחתנתם כשהייתם? כשהיינו בני 26 בערך. התחתנו בני 26, והכל היה כזה נפלא, וקנינו בית, והכל היה נהדר וזה, ואז המשבר הראשון בעצם היה, שעברנו לידה שקטה, בשבוע 38, אחרי שיום לפני עשינו מוניטור, וכל היה בסדר. את באה כאילו עם צירים לחדר לידה, הכל כאילו רגיל, במיינדסט שלך, את כאילו אישה. הולכת ללדת. להיות אימא לראשונה בחייך, הריון ראשון, עם כל ההתרגשות של הדבר, עם הציפייה הגדולה. אתה מצפה למשהו כאילו
והכל היה בסדר, כל ההיריון היה תקין, לא היה איזשהו סימן או משהו כזה. גם קראו לזה תאונה של הטבע, כאילו זה לא הייתה סיבה. אבל בעצם זה היה המשבר הראשון, שהבנתי שאני כבר א' לא ילדה, ושבעצם החיים כנראה יובילו אותי לכל מיני מקומות, איך אני מתמודדת עם זה? זה נראה לי אירוע, כי את אומרת אני מפסיקה להיות ילדה. אז מה הולך שם לאיבוד? התמימות נעלמה, כי פתאום הבנתי שלהיכנס להיריון וללדת ילד זה לא כזה וואו, טבעי ופשוט, מסתבר. זה דבר אחד. ודבר שני, גם זה עצם העובדה שמשהו נשמט לך שהוא לא בשליטה שלך. יש חיים, יש תכניות. יש חלומות. יש חלומות, ומי אתה כדי להתנהל בתוך הדבר הזה? ואני חושבת שבעיקר עשיתי עיבוד עם עצמי, של איפה זה תפס אותי ולמה, וקצת פרופורציות על החיים, והמשכתי לעבוד, המשכתי לחיות. הייתי קצת הרבה יותר מפוחדת, כי פחדתי שזה יקרה לי שוב. בחרתי לקחת חופשת לידה מלאה, מה שהיה נראה מאוד מוזר לכולם מסביב, כאילו תחזרי לעניינים, לחיים שלך, ואז כאילו זה יעבור יותר. אמרתי לא, אם מגיעה לי חופשת לידה, אז אני הולכת על זה. אחרי 2 שלקח זמן? זה לקח זמן. פיזיולוגית או בגלל גם פיזיולוגית אמרו כאילו... שצריך לקחת את הזמן, איזה חצי שנה לפחות. ההיריון של ניר, אחרי 2 היה מאוד מאוד קשה, מאוד. הפכתי מבן אדם מאוד אופטימי ולא היסטרי, לבן אדם היסטרי. כל הזמן אכלתי מלא שוקולד, לדאוג שהוא יזוז, להרגיש אותו, הייתי בהיריון בסיכון, למרות שלא באמת הייתה סיבה. וקבעתי עם הרופא שלי שבשבוע 38, אני מגיעה לבית חולים, ואני יולדת, לא משנה אם יש צירים, אין צירים, אני יוצאת עם ילד חי מבית חולים. אוקיי, את כאילו קובעת ביומן. את מחליטה כאילו ביומן. שמתרחש זירוז בעצם? האמת שכן. לא רצו להשפז אותי, כי אמרו, אין כלום, לא היה שום כיוון של... הכל בסדר. של בכלל, כן, הכל תקין. אין צירים, אין כלום. ומה בינך לבין עצמך, את אומרת? ואני אמרתי לרופא שלי, אמרתי לו, תקשיב, אני לא יוצאת מפה בלי ילד חי. כאילו, זה היה המשפט, אני ורון, כאילו, היה לנו ברור שאנחנו לא הולכים משם. הייתי 2 ימים בבית חולים. נראה מאוד עקשן. ולא רצה לצאת. טיימינג. מאוד מאפיין אותו עד היום, אגב. וזהו, בסוף, אחרי 2 של זירוזים, והוא יצא בוואקום, כי הוא לא באמת כנראה היה מוכן לצאת. עד היום הוא שואל אותי אם לא יכולתי להתאפק לפחות 5 דקות, שהוא ייוולד ב5 למאי, כי הוא נולד ב4 למאי. אמרתי, לא יכולתי. אחרי שהוא כבר נולד והכל היה בסדר, אני חושבת שאז רק פתאום היה לי את היכולת באמת לאבד את מה שעברתי, כי פתאום יש לך ילד ביד ואתה מבין מה איבדת, מה שלא חשת אותו כאילו קודם. בעצם איבדתי 2 לפני את החלום של להיות אימא, שיהיה לי ילד. אבל ברגע שהחזקתי את ניר, פתאום הבנתי שאיבדתי ילד, כאילו פתאום אתה קולט את זה. התבגרנו ביחד עם ניר, אני חושבת. ומה מאתגר את החוסן שלך שוב אחר כך? אז אחרי שניר נולד, 2.5 בערך אחר כך גיא נולדה, ואז נולד גם גיל, אחרי עוד 4 שנים, ופחות או יותר אז, ניר היה בן 9, וגילינו שיש לו גידול בראש. זה כבר היה ממש סלע שנפל עלינו, כי במשבר הראשון היינו רק אני ורון, ופתאום יש לך משבר עם 3 ילדים. וזה לא היה פשוט בכלל. הוא עשה 2 ניתוחים בהפרש של 3 חודשים, כדי להוציא את הגידול, ואז הייתה התמודדות של גם ילדים קטנים בבית, וגם מולו, כי פיזית הוא לא הרגיש שיש איזה בעיה בראש, ולך תסביר לילד שצריך להיכנס לחדר ניתוח, כשהוא לא מרגיש שום דבר. ובאיזשהו שלב גם כעסים על העולם והיקום של למה עוד פעם ולמה לי וכל זה, אבל מהר מאוד הבנו שאין לנו יכולת להתעסק בשטויות האלה, כי יש פה ילד שצריך לטפל בו צריך לפעול נכון ומהר. ולפעול בדיוק. ואז אני חושבת שגידלתי את החוסן. מחוסר ברירה בהתחלה,
כי אין מה לעשות, צריכה ללכת לניתוח, לבדיקות, לזה, לכאן, לשם, ל-MRI כל 3 חודשים, זה לא נגמר. זה בעצם לא נגמר עד היום. המון בבתי חולים, כל הזמן ביקרנו, וכל 3 חודשים בדיקה כזאת ובדיקה כזאת, ו-MRI, וילד גיבור, אין מה להגיד. והורים שהתחזקו, כי פשוט לא הייתה ברירה. ברובד הרגשי, ברובד המנטלי, איפה שבפנים, איפה שכואב, איפה שקשה, איפה שיש שאלות, איפה שמתפתח, איפה שצומח, מה מתחולל שם? אני חושבת שקודם כל היו לי המון שיחות עם עצמי, על הדבר הזה ועל היכולות שלי, ויש משפט שאומרים, שהוא כאילו נדוש כזה, שאומרים שאלוהים נותן רק למי שיכול לקבל ולשאת, מסוגל לקבל. האמנתי שאני יכולה לעמוד בזה. זאת אומרת שזה ניתן לי, אני לא יכולה להגיד מתנה, כי יש הרבה אנשים שאומרים שזה מתנה, אבל אני חושבת שזה ניתן לי כי, תראי, החיבור שיש לי היום עם ניר, הוא מדהים, לא היה קורה אם זה לא היה קורה. היינו כל כך הרבה שעות ביחד, אני והוא, כי באיזשהו שלב התפצלנו, אני והוא היינו ביחד, ורון היה עם הילדים האחרים, כי לא סיפרתי, אבל אחרי 2 ניר עשה עוד ניתוח. ואחרי הניתוח הזה, הוא יצא משותק בצד ימין, כל צד ימין של הגוף שלו. פתאום הילד שלך מתעורר, והוא על כיסא גלגלים. הוא לא יכול לעמוד, הוא לא יכול... הוא היה מאוד חלש. בקיצור, עברנו לבית לוינשטיין, וגרנו בבית לוינשטיין 0.5 שנה. ואז בעצם התפצלנו, כי כל תקופת בית חולים אני ורון היינו איתו ביחד, וסבא וסבתא היו עם זה. ובבית לוינשטיין התפצלנו. זה הגיע למצב שהייתי מגיעה הביתה בסופי שבוע עם ניר, והילדים, הייתי אומרת משהו לילדים, אז הם היו אומרים, את לא גרה פה, זה אבא אמר. כל הזמן רון היה אומר לי, כשהייתי בבית לוינשטיין, והייתי אומרת לו, אני לא מאמינה שאני יושבת פה, ואני כאילו לא עושה כלום. כלומר, עשיתי תעודות, עשיתי זה, כאילו, הייתי צריכה לסיים את העבודה שלי, אז כן עשיתי דברים, אבל כאילו הרגשתי שאני יושבת. ואז כל הזמן היה אומר לי, את יושבת שם, תחזיקי בראש שאת יושבת בשבילו, בשביל שהוא יתקדם, וזה מה שהחזיק אותי לאורך כל התקופה הזאת. כשאתה מגיע לבית חולים או לבית לוינשטיין, אתה פתאום מבין שהחיים ממשיכים, אבל אתה רגע באיזשהו הולד. וברגע שנתתי לעצמי להיות בהולד הזה, ולהיות איתו, התמסרתי לחלוטין למצב ואליו, ובגלל זה אני אומרת שבעצם החוסן אני גידלתי אותו, כי פתאום הבנתי שאני רוצה בזה. איך את מצליחה לבסט כאימא את ההתמודדות מול ההכרה שלו והחוויה הרגשית? הילד יוצא מניתוח, והוא בעצם מגלה שבעצם חייב, כי אני יודעת שניר הוא ילד שגם כן, כאילו מקבל את החיים ואת המציאות, והוא גם לומד לגדול ולהתחסן, ולגלות עמידות למול כוחות החיים ומה שקורה לו, אבל עם זאת, הוא פתאום, הוא עצמו נקלע למשבר, ואני תוהה איך את מבסטת את היכולת לא להתערבב בתוך החוויה הרגשית שלך כאימא, שחובה כאב כפול. כי זה כאבה של אימא. תראה, היה לנו המון זמן לדבר את הדבר הזה. היה לנו המון שעות ביחד. למרות שהוא היה קטן, כאילו השיחות שלי אז איתו לא כמו השיחות שלי איתו היום. אבל דיברנו על זה, פשוט דיברנו על זה. וכל הזמן הייתי אומרת לו שלהיות מסכן זה בחירה. אם אתה בוחר להיות מסכן עכשיו, ואוי ובוי, אני לא יכול ללכת, כל הזמן אמרתי לו, אתה תלך. היה לי ברור שהוא יחזור ללכת, כי לא יכולתי לדמיין משהו אחר, וגם כי ידעתי שאחרי ניתוח ראש מאוד מורכב שהוא עבר, זה לוקח, זה טראומה לראש, וזה לוקח זמן לתפקוד לחזור. היה לו פסיכולוג, והיו לי מפגשים עם הפסיכולוגית שם, בבית לוינשטיין, הייתה לנו קבוצה כזאת, שזה פעם ראשונה שנפגשתי במשהו טיפולי, הייתה קבוצה של כל ההורים של הילדים שנמצאים שם. ומה רואים עלייך, סליחה? מה רואים עלייך? נורא מעניין אותי בתוך הקבוצה הזאת. יש משהו שאת משדרת ומצליחה לשדר להורים אחרים? אני חושבת שזאת הייתה קבוצה שבעצם הנכיחה לי
את הבחירה הזאת שאני בחרתי, שהיא לא רק שלי. שזו בחירה מאוד מודעת, שיהיה בסדר, כי אנחנו עושים את הצעדים הנכונים לכיוון, וכי אנחנו הגב של הילדים האלה, ואם אנחנו לא ניתן להם את הגב הזה, אז ואנחנו נתפרק, אז זה לא יצליח. ובשיחות האלה כן יכולנו להרשות לעצמנו לפקוט ולהיות, וקצת להתפרק, אבל להבין מאיפה זה בא. זאת אומרת, זה לא פירוק של עכשיו אני הולכת לשבור את הכלים, או למה זה מגיע לי, לא כזה. הקושי הפיזי, שבאמת היה קשה, כי כל אחת עם הסיבות שלה. ואני חושבת שהמחשבה הזאת והידיעה הזאת שהוא ילך והוא יחזור לעצמו, הובילה אותי כל הזמן, ובאמת מה שקרה זה שבתוך חצי שנה הם אמרו שהוא נס, כאילו שתוך חצי שנה שחררו אותנו. וואו. ולא היינו אמורים להיות שם יותר זמן. טוב, הדרך המשותפת שלכם עם ניר עוד ארוכה, כי היום נכון. ניר הוא בן 20 וקצת, 20 נכון? וקצת. 20 וקצת. ועדיין מתמודדים, ואני יודעת שהיה עוד ניתוח, נכון. לא מזמן. ואז שוב, כאילו, התפנית של החיים והפאוזה הזאת של החיים. אבל אני רוצה קצת לרגע לשים את המשבצת הזאת, את התפקיד, את הכובע הזה בתוך חייך, וקצת שתספרי לי, כי אני יודעת שדרכך החלה כמורה. בתחום החינוך, אם היית מסכמת לי את זה, כי נורא מעניין אותי לדעת דווקא על היזמות שלך היום, אבל איך היית, כמה שנים זה היה? תני לי קצת בריף בקצרה על מה היה שם. אני אעשה לך דווקא כן את החיבור הזה. יאללה, מגניב. אני הייתי מורה בערך 18 שנה, משהו כזה. היא מחנכת כיתות א' ב'. וואו, שזה הכי נחשב דרך אגב. המורה של א' ב' היא המורה. כן, אני מאוד אהבתי את זה. בעצם נכנסתי לבית ספר צומח פעמיים, והקמתי ממש עם צוות מצומצם בית ספר, אני ממש מרגישה שזה היה משמעותי, ובאמת אני ממש מודה על הזכות הזאת. וכל הסיפור עם ניר זה היה תוך כדי. כאילו זה היה תוך כדי הדבר הזה, ואני חושבת, וכשהייתי עם ניר בבית לוינשטיין, בעצם לקחתי שנת שבתון, הגיעה לשנת שבתון שלא תכננתי אותה, כאילו תכננתי לדחות אותה, אבל לא הייתה ברירה, ולקחתי אותה כדי להיות עם ניר בבית לוינשטיין, אבל אז פתאום הבנתי, בשנת שבתון הזאת, שקצת עשיתי לעצמי פרופורציות בחיים, ואמרתי כאילו, אתה ברגע יכול לאבד משהו, אתה לא יודע מה ואיך, ובכלל אני אגיד שכאילו, החיים של ניר זה מבחינתי כל יום שהוא חי, והכל טוב, והכל בסדר, אני כאילו כל בוקר קמה ואומרת על זה תודה, זה לא, כולנו אומרים תודה לילדים שלנו כל יום, כן? לא, אני לא. אז תגידי. אז תגידי. אז אני אומרת כל יום תודה על הדברים הטובים של זה, של זה, של זה, אבל אני גם מוסיפה תודה על זה שהוא חי, כי זה לא משהו שהוא ברור לי מאליו היום. והשנת שבתון הזאת הביאה אותי לאיזושהי פרופורציות של, כי הבית ספר היה כל החיים שלי, כאילו הייתי באמת מורה, אני יכולה להגיד קצת לעשות ככה לעצמי. ברור. שבאמת הייתי באמת כל כולי בתוך הדבר הזה, 24/7, הילדים היו אומרים לי כל הזמן, אמא, אנחנו הילדים שלך, את שוכחת אותנו לפעמים, כאילו באמת הייתי כל כולי בדבר, עם כל הסיפור של ניר והדבר הזה. דווקא בשבתון אמרתי לעצמי, רגע, פתאום ראיתי שאני יכולה להיות עם הילדים שלי, ופתאום איזה כאילו מדהים. לנוח בזירה אחת. כן, בדיוק. איזה מדהים שאפשר להתרכז במשהו שאתה... והתרכזתי המון בעצמי. אז עשיתי המון דברים תרפויטיים בתוך השנה הזאת, שעשיתי קרמיקה, והתחלתי ספורט, ועשיתי לעצמי, ממש לעצמי. מאוד השקעתי בעצמי. אחרי שנת שבתון הזאת חזרתי לבית הספר, לעוד שנתיים, עשיתי עוד פעם א' ב', ואז התחילה הקורונה, ואז אמרתי לעצמי, די, כאילו, הבנתי שאני רוצה לצאת בשיא שלי, ולא כשאני מדוכדכת, כי אני לא הטיפוס. פה דיברנו על הדרך, וזה, אני בחרתי שכשטוב לי, אני שם, כשלא טוב לי, אני הולכת. אני צריכה שבמרכז יהיה לי טוב. וזה לא שלא היה לי טוב בבית ספר, מאוד אהבתי את מה שעשיתי, מאוד. עד שיום אחד הסתכלתי על השעון, מתי נגמר היום, ואמרתי לעצמי, זהו. זה הרגע. ביום הזה, כי כולם היו שואלים אותי, מה?
הייתי באה לבית ספר, הייתי כולי, היו אומרים לי, די, יום ראשון היום, איך את... לא, ותמיד הייתי בשמחה ובטוב ובאהבה, עשיתי את זה באמת, וביום הזה שהסתכלתי, אמרתי, זהו. וביקשתי חל"ת. אני עושה קיצור, כי זה היה מאוד מסובך לי לצאת, לא כל כך רצו לאפשר לי לצאת. ברור. אבל יצאתי לחל"ת, ויצאתי בלי כלום. בדרך כלל אנשים שיוצאים לחל"ת יודעים מה הם רוצים לעשות, מתכננים לעצמם. אמרתי, אני לא מתכננת שום דבר, אני יוצאת ככה כמו שאני אזיז, ואמרתי, שמחתי לעצמי שיהיה לי טוב. ובאמת קיבלתי איזה יום אחד פה הדרכה, ועוד יום אחד שם, התחלתי מיומיים עבודה, אבל עשיתי המון לעצמי, המון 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 טוב לעצמי. אגב, הייתי בבית ספר שעבדתי, בבית ספר האחרון, הייתי רכזת יזמות. באמת? כן. לא סלטתי. כן, ועסקתי המון המון ביזמות עם הילדים. אז היה לי משהו בתוך הבפנים שלי, נמשך. שכאילו כל הזמן חיפשתי לעשות משהו, עוד משהו. קודם כל, בגלל שמצאתי את עצמי, וספורט, וקצת להתחיל לחיות יותר בריא, וזה, מצאתי איזושהי חברה של שיווק רשתי שעובדת, ובעצם הפכתי להיות זכיינית של החברה הזאת. החברה הזאת נתנה לי להיות במקום של התפתחות, ממש פלטפורמה להתפתחות, ולהחזיר אותי להיות היזמית הזאת, כי יש לך פתאום עסק שלך, עסק עצמאי. אף פעם לא הייתי עצמאית. ואני מאוד נהנית. רגע, שנייה. זה בסדר, זה כאילו הדברים הפשוטים, תמיד אפשר, אני מבינה את המעבר מלהיות שכיר ללהיות בעל עסק. לא, אני גם וגם, חשוב להגיד. כן, אז אני יודעת שאת היום את גם וגם, כי חזרת, כי איכשהו פועם בליבך, על אף היזמות שרוצה להיוולד וקוראת ומתרחשת, את עדיין חווה את עצמך לתחום החינוך, ואני מבינה שגם היום את עוסקת בתחום החינוך, מדלת אחרת. נכון. אבל מה בעצם בעסק? מה קורה בעסק? במשך כל התקופה שגם חינכתי א' ב', אני כל הזמן, המילה אני רוצה להגיד מילת המפתח שלי, כן. היא תמיכה. כי אני בעצם כל הזמן תמיכה וליווי. אני מלווה ילדים מהגן לבית הספר. אוקיי. אני מלווה ילדים מתהליך של משחק לכתיבה, קריאה. זה באמת, אני חושבת, שתהליך של ליווי ותמיכה מדהימה כדי שזה יקרה. ומה שאני עושה היום, שלקחתי את זה צעד קדימה, כשעזבתי את הכיתה, זה בעצם ללוות תהליכים, אני מדריכה במשרד החינוך, אני מלווה תהליכים בבתי ספר, אני מלווה מורים לעשות איזשהו תהליך בבית הספר. אז התמיכה והליווי מתחברים לי מהכיתה להדרכה שאני עושה, ולעסק שלי. כי בעסק שלי, בעצם מה שאני עושה, אני מלווה ותומכת באנשים, אני מלווה אותם לחיות בריא יותר. זה יכול להיות אנשים שהם לא דווקא רוצים לרדת במשקל, הם מרגישים מאוד מאוד לא אנרגטיים ומאוד דייפים, והם רוצים לעשות איזשהו שינוי. אנשים שיודעים שהם אוכלים אולי לא נכון, והם רוצים לאכול יותר בריא, יותר נכון, להכניס הביתה דברים יותר בריאים. אז אני מלווה, אני עושה ליווי. אז בעצם את היום עושה תוכניות, מעבר למתכונים ולתפריטים ולדברים שאת עושה, את מייצרת תוכניות בעצם של תהליך של ליווי. אם אתה רוצה להפוך משהו להרגל, אתה צריך לעשות אותו 21 יום ברצף. ולכן קראתי לאתגר הזה, אתגר 21 הימים לירידה במשקל. כי אם תעשה את האתגר 21 יום ברצף כל יום, ב-99%, כי לא אני כתבתי את המחקרים, אבל ב-99%, אתה תהפוך אותם להרגל. והרגלים טובים אנחנו רוצים בחיים שלנו. אבל יש עוד הרבה הרגלים שהם, אני לא אגיד לא טובים, כי כל אחד מה שטוב לו, אבל יש הרבה הרגלים שהיינו רוצים להיפטר מהם ולשים במקומם הרגלים שהם יותר טובים. בואי נדבר עליהם. בוא נדבר עליהם. רגע, למשל. אני אתן לך דוגמה. הרבה אנשים מתחילים את הבוקר שלהם בכוס קפה. להתחיל את הבוקר בקפה, א', זה לא בריא, וגם כל הצורת אכילה שלנו אחר כך משתנה. הגוף שלנו ישן כל הלילה, הוא בצום. וכשהוא קם בבוקר, הוא צריך רגע להתעורר. לא עם קפה שחור, חלב, כזה. פייד אין לתוך החיים. רגע, כן, שנייה, להתעורר. כן.
אז אצלי באתגר מתחילים את הבוקר עם 2 כוסות מים. עכשיו, זה נורא קשה בהתחלה לאנשים שלא רגילים. לגמרי. אבל א', גיליתי שהרבה אנשים שותים הרבה פחות קפה כשהם באתגר. והם, לא אני, הם אומרים שזה הרבה יותר טוב להם. שמרגישים יותר טוב. זה לא אחד מהאתגרים, יש 4 אתגרים שעליהם אני עובדת, וזה איזשהו טיפ בתוך האתגר. בכלל, האתגר הזה מורכב מ4 אתגרים, שאותם אנחנו עושים כל יום, אבל במשך כל היום אנחנו בקבוצת וואטסאפ, ששם אני כל היום מזכירה מה לעשות, כדי שזה יקרה. כי זה לא חוכמה להגיד לך, תשתי 2 ליטר מים ביום, ואת לא רגילה לשתות, אז איך תעשי את זה? אז בעצם באתגר, אני כל היום נותנת שם רעיונות, טיפים, מידע, מתכונים, שהם מאוד מאוד פשוטים וישימים, שאני חושבת שפה זה הסטארט-אפ שלי. שאין פה איזה משהו מסובך, אין פה איזשהו תפריט מסודר שכל יום את צריכה זה לא קשה. כאילו, אנשים הולכים לעשות דיאטה, מתקשים עכשיו להתחיל לארגן ולקנות דברים, כלום. ממה שיש לך בבית, ממה שאת אוהבת לאכול, עם זה את יכולה להיכנס לאתגר. אז קודם כל, אנחנו שותים 2 ליטר מים ביום לפחות. אנחנו עושים פעילות גופנית לפחות 15 דקות ביום. אנשים חושבים שהם הולכים פעמיים בשבוע לפילאטיס של שעה, אז זה מחפר על כל שער היום. אני אומרת לא. אנחנו צריכים 15 דקות פעילות גופנית ביום, ופעילות גופנית זה לא רק ללכת לפילאטיס ולהתאמן באיזה חדר כושר. לדבר בטלפון, לעשות זה לא נחשב? כן. נחשב? נחשב. אם את הולכת, תוך כדי נחשב. אוקיי. כל דבר, את יוצאת עם הכלב, שימי נעלי ספורט, וכבר תלכי הליכה מהירה. לכלב זה לא מפריע. כן. כל יום 15 דקות, זה האתגר השני. האתגר השלישי אומר שצריך לאכול, אני אומרת באתגר 60 גרם חלבון, אבל צריך לאכול לפחות גרם חלבון אחד על כל קילו שלנו. לפחות, יש כאלה שאומרים 1.2, 1.3, ואני הולכת על הממוצע, כי אני רוצה שהאתגר הזה יוכל להתאים לכל אחד. שזה יהיה אפשרי. ושזה יהיה אפשרי ויהיה פשוט. אז אני אומרת בערך 60 גרם, בערך. אם את שוקלת 80, אז את צריכה 80 גרם. אבל אם את שוקלת 60 או 70 או 65, 60 גרם זה סבבה. מסתבר שהרבה אנשים בכלל לא אוכלים חלבון. ברור, אוכלים פחמימות. יפה. אז כדי ללמוד איך לעשות את זה, בשביל זה אני שם. והאתגר הרביעי זה להפסיק לאכול בסביבות 7 בערב, שזה בערך 3-4 שעות לפני שאנחנו הולכים לישון. כי הגוף צריך מנוחה, הוא צריך להקל את כל האוכל שאכלנו את כל היום ואת הארוחה האחרונה, לעשות בפייד אאוט. בזמן שהוא בתפקוד, ולא כשהוא ישן. כי כשאת שוכבת והולכת לישון, ורק אז הוא מתחיל להקל את האוכל, לוקח לו הרבה יותר זמן, הרבה יותר קשה לו, הוא מפעיל הוא פחות צורף את השומנים, ואז את גם קמה בבוקר, או רעבה, כי התהליך רק עכשיו עוד לא הספיק לקרות. רגע, תגידי, טוב, יש לך קבוצת וואטסאפ, הבנתי שאת מנחה, את בטח עושה להם סרטונים, ואת בעצמך כאילו מעוררת השראה, גם בנראות שלך, גם בדיבור שלך, ומתכונים וכן הלאה, ואני אומרת מה הפידבקים. יש מצוקות? יש צרכות? תצילו? כן. מה למשל? תראי, כאילו קודם כל אני אומרת לך מישהו, טל, תציל אותי. כן, קודם כל, יש משהו מאוד מאוד יפה במישהו שמכוון את עצמו להתחיל את האתגר. אוקיי. אני לא שולפת אנשים ברחוב, אתה צריך להירשם, אתה צריך לשלם, מחויבות. אתה צריך להתחייב, בדיוק. אז בהתחלה אנחנו גם מתחייבים. מתחייב לעצמך, לא אליי. האתגר, עם או בלי, אני שם, אבל אם אתה רוצה להצליח, אתה צריך להתחייב לעצמך. כן, יש אנשים שאומרים לי, תקשיבי, אני מגלה שאני לא אוכלת חלבון בכלל. אולי 10 גרם ביום, מה עושים עם זה? ולאנשים, קשה פתאום להגיע ל-70 חלבון. נכון. אז אנחנו לאט לאט מפרקים את זה. עכשיו, יש אנשים שקשה להם בתוך הקבוצה, אז אנחנו עושים אתגר אישי. פרטני. אפילו יכול להיות שהם בתוך הקבוצה, אבל שואלים אותי שאלות בפרטני, ואז אני יכולה לעשות מפינג פונג כזה, בין הקבוצתי לאישי. יש כאלה שלוקחים אתגר אישי באופן מוחלט, כדי שאף אחד לא ידע שהם שם, ולא יראה אותם, קשה לאנשים להגיד שהם צריכים לרדת במשקל, או שהם רוצים לשנות את אורח החיים שלהם מצד אחד. ויש אנשים שזה לא מפריע להם, זה נורא תלוי. בעצם העובדה שאתה נכנס לאתגר, אתה גם שם את עצמך במודעות של מה אתה מכניס לגוף שלך, מה קורה שם. פתאום אתה שם לב לזה. מה קורה להם בסוף? בקו הסיום. תראי. ואחר כך, ומעבר לו. יפה. אז יש כאלה שמצליחים לסגל, תראי, כולם מצליחים לסגל לפחות הרגל אחד.
וואי, זה המון, אבל לאכול חלבון דרך אגב, זה המון, לשתות מים זה המון. זה המון, נכון. זה המון, רק בשביל דבר כזה שווה 21 יום אתגר. נכון. תראי, זה נורא תלוי עד כמה הם מאוד מחויבים לדבר הזה, ועד כמה זה ברקע שלהם. אם אתה מאוד מחויב, יש כאלה שירדו 2 קילו, יש כאלה שירדו 4 קילו, יש כאלה שלא יורדים, אבל לא עולים במשקל. יש כאלה שפתאום במודעות הם מבינים בעצם מה קורה כאן, כאילו, מה אני אוכל, מה אני לא אוכל, כמה אני שותה, באיזה שעות אני אוכל, אני באמת צריך את הנשנוש הזה עכשיו, אני לא צריך אותו. מה שאני אוהבת באתגר, שבאמת אין איסורים, אני לא אומרת, לא אוכלים סוכר, לא אוכלים פחמימה, אני לא אומרת את זה. אני אומרת מה כן. אני אומרת מה כן צריך לקרות ולאכול. באופן אוטומטי, אתה לבד מוריד דברים שאתה מבין שהם מיותרים לך. כמו אם אתה רוצה לאכול פרוסת עוגה, או שאתה רוצה לשתות כוס מיץ פטל, אז בוא שנייה תבדוק מה עדיף לך. ששניהם הם לא סופר בריאים, כן? אבל תמיד עדיף לאכול נגיד פרוסת עוגה, שאפילו אם זה עוגה עם סוכר, יש בה גם חלבון, מה שאין בכוס שתיית מיץ שהיא מיותרת לחלוטין. אז אתה כבר לומד לבד לעשות לעצמך את הברירה הזאת, מה כן כדאי לי, מה לא כדאי לי. אז אנשים אוהבים לבוא לאתגר כי הם מבינים שאני לא אומרת מה לא. זה אחד. 2, יש כאלה שאומרים לי... הם לא נמצאים במאבק בעצם. נכון. שזה אחד הדברים, אני חושבת, הכי חשובים ביכולת לעבור מנקודה אחת לנקודה שנייה ולעשות שינוי. כי אם אתה כל הזמן בחוויית מאבק, אז כאילו אתה מוסיף על עצמך איזשהו עול, ואיסורים, כמו שאת אומרת, שגם אותם אתה צריך עכשיו להבין, או לקחת עוד אתגר של 21 יום, איך להתגבר על המאבק ואיסורים. אבל אם יש איזה משהו כזה שהוא נעים ופשוט לחצות דרכו, זה אומר, אוקיי, זה אפשרי. זה לא משהו שאני לא יכול. כל מי שמסיים את האתגר, כל מי שמסיים אומר זה אפשרי. שזה בעיניי מדהים. זה ההישג. כן, נכון. יש כאלה שאומרות לי, הייתי חולה באמצע, היה לי פתאום, נסעתי לחול, לא יכולתי לעמוד. בסדר, אבל הן אומרות, זה אפשרי, זה ישים, זה קל. זה לא מסובך. אתה רק צריך לרצות שזה יקרה לך. והיופי בדבר הזה, זה שזה לא דיאטה. כי מה קורה כשאתה עושה דיאטה? אתה יורד במשקל, יכול לרדת יותר מאשר באתגר. אם אתה לא אוכל מתוקים ופחמימות, 21 יום אתה תרד הרבה. אבל מה קורה אחרי? כן. זה בעייתי. מאוד. אז כל הדיאטות למיניהם בנויות ככה שיש תוכנית א', תוכנית ב', תוכנית ג'. מתמשך. בדיוק. אתה עושה תוכנית אחת, ואז אתה צריך לקנות את התוכנית השנייה, ואתה צריך לקנות את התוכנית השלישית, אם אתה רוצה להמשיך לרדת במשקל או לשמור. ואני אומרת לא. אני אומרת, יש אתגר 21 יום. אם תעשה אותו, אתה יכול לעשות אותו 21 יום, נצח. את אותו דבר, עם אותם הרגלים, אותם אתגרים, אתה הופך אותם להרגלים שהם, ואז הם שלך, ואתה יכול נצח לחיות ככה הרבה יותר טוב. ואתה כל הזמן תוריד במשקל, אז אתה לא תוריד פעם ב10 קילו, אתה תוריד 2 קילו, קילו, 3 קילו, מה שהגוף בעצם לא צריך. זה כמו מחלף כזה שמשתלב בקלות לתוך האוטוסטרדה, ולא כאילו עכשיו בונים איזה מחלף חדש, ואחרי זה צריך לתמרן את זה, ולאזן את מה שאני עושה בתוך החיים, זה פשוט שם, וזה פשוט. לגמרי זה פשוט. עכשיו, יש אנשים שיותר קשה להם אתגר אחד מהשני, כי יש הרי 4 שלא כולם באותו אופן הם קשים לנו. בסדר. אבל יש אצלי מישהי שהייתה שותה 2 כוסות מים ביום. וואו. ואחרי 2 אתגרים היא נשארה לעוד אתגר, זה לא מחייב, אבל זה כאילו בחירה שלה, והיא שותה 2.5 ליטר מים ביום עכשיו. וואו. והיא אומרת על עצמה, זה דרמטי. אם את גם ירדתי במשקל, אני מרגישה הרבה יותר טוב, האור שלי נראה אחרת, אני יותר אנרגטית. זה וואו. אני מתרגשת ממש, קודם כל אני מתרגשת לפני כל אתגר מתחיל, כי אני פוגשת נשים חדשות, וקבוצה חדשה, ולפעמים יש כאלה שמצטרפים אליי מקבוצות, מפעמים קודמות שרוצים, כן, שרוצים לרענן, ורוצים שאני אחזיק אותם. והם כבר יודעים לבקש את מה שהם לא ידעו אז, הם כבר במקום אחר. והם לגמרי מרגישים את הצורך הזה, ואני מתרגשת מזה, כי כל פעם הקבוצה והאינטראקציות עם משהו אחר, כדי לא לשעמם את עצמי, אז אני גם מגוונת לעצמי, וכל פעם יש לי עוד מתכונים אחרים, ורעיונות אחרים, ועוד טיפים, ועוד דברים שאני אוספת, ועוד דברים. אז אני כל הזמן גם מגוונת, מרגש אותי, וכמובן מרגש אותי בסוף, לראות, לשמוע אותם.
ופתאום אחרי תקופה שהן כבר לא באתגר, הן מתייגות אותי באינסטגרם וכותבות בזכות טל, אני שותה כוס מים לפני, כל מיני דברים כאלה שזה וואו בעיניי. אני כאילו אומרת, יש משהו כנראה בך, שהמילה שלך זה פשטות. כי זה נכון, כאילו חווית חיים בתוך משברים, אבל והתחלנו עם המילה אומץ, אבל כאילו נורא מתבקשת לי, כאילו המילה הזאת של הפשטות. כי יש משהו נורא פשוט בגישה שלך, בנגישות שלך, ביכולת לחנך לשינוי, נגיד כמו ילדים, להעביר אותם מציור ומשחק לעולם של כתיבה וקריאה, להעביר אנשים מאורח חיים מסוים לאורח חיים בריא, שזה לחצות שינויים בדפוסים והרגלים, ולהיות אימא, שחצתה כל כך הרבה, אבל איכשהו בנקודת המבט שלך והפשטות שיש בך, אני חושבת שזאת, עכשיו, אם תרשי לי, לומר שזאת הגדולה שלך, וזו כנראה הנגישות של אנשים שאני לפחות מכירה עלייך, ואת היכולת לפתח חוסן מאותה נקודת מבט. כאילו, אני חושבת שעשית דרך, את כאילו יושבת פה עוד כזאת שקטה, ופתאום אני כאילו מגלה את טל ולא כפי שאני מכירה, ואני אומרת, וואו, כאילו, she knows, כאילו, היא יודעת המון דברים, שהיא גם לא מתפעלת ומתפארת מעצמה. היא ממשיכה לעשות את אותו הדבר באהבה, בליווי ובתמיכה של אנשים. אבל אני סקרנית היום אחרי הרבה שנים. מה האתגר הבא שלך? יש עוד דברים שאולי הייתי רוצה לעשות, ואני לא אמיצה מספיק לעשות אותם. אני לא בטוחה שאני יודעת להגיד א', ב', ג', זה הדברים. אני מרגישה עכשיו פה בבפנים שלי, שאני בדיוק נמצאת לפני קפיצה של הדבר הבא. כן, אני לא יודעת להגיד לך בדיוק עוד מה זה, אבל זה בתחושות שלי. להגיד, אוקיי, גדלתי, אני צריכה להוכיח לעצמי שאני גודלת בעוד שלב. אני ממש מרגישה שזה הרגע שזה יקרה. אולי בפודקאסט הבא אני אספר לך מה הייתה קפיצת הגדילה הבאה. אני אשמח. טל זאבי, תודה רבה. תודה רבה, אריאלה.